שלום, חכמינו אמרו שחמישה דברים קשים יראו את אבותינו בי"ז בתמוז. נשתברו הלוחות, בוטל התמיד, מנשה העמיד צלם בהיכל. אבל אחד הדברים שכתוב שם זה שרף אפוסטומוס את התורה. וזה דבר שאנחנו מכירים אותו לכל אורך ההיסטוריה, שאויבינו שמו מבט עין אחת לעין רעה על לומדי תורה, אסור ללמוד תורה, רדפו את רבי עקיבא, סרקו את בשורו מסורות של ברזל, למה שהוא לימד תורה ברבים, רבי חנינא בבית רדיון, רדפו את רשב"י, את רבי מאיר, כי הם הבינו שהכוח הזה זה הכוח שמחזיק אותנו, ושהוא מאיים על שלטונם, כמו שבפועל באמת קרה. בפועל, מי שהפיל את ממלכת רומא, זה אותם תלמידי חכמים, רבי עקיבא וחבריו, רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר, רבי יהודה, כל הצדיקים האלה, הם אלה שבסופו של דבר הביאו עולם ערכים שלם שהפיל את עולם האלילות של רומא. ולכן אפוסטומוס שורף את התורה. זה לא שאי אפשר לכתוב אחר כך ספר תורה אחר, ודאי שאפשר. אבל עצם שריפת התורה זה כאילו לומר לכולם, עזבו את זה. גמרנו, אין. אנחנו יודעים שהצרפתים שרפו בצרפת קרונות של ספרי תורה, של ספרי קודש. לא הרשו להדפיס ספרי קודש. אבל עם כל המלחמה הגדולה שלהם, עם הגזרות הנוראיות שהיה להם, בכל מקום בעולם, בין אם זה אצל מדינות ערב ומשהד ובמקומות אחרים, בתימן, בשמד בתימן, ובין אם זה אצל היוונים, אצל הרומאים, אצל הנוצרים, האינקוויזיציה, איזה רדיפות, איזה רדיפות, איזה רדיפות. אבל זה לא עזר להם. הנה אנחנו יושבים פה ועוסקים ולומדים תורה, והתורה הולכת ומתרבה, וידע כל יהודי. כל יהודי שנמצא עכשיו כאן בארץ ישראל, כל יהודי שנמצא בכל מקום בעולם. אתה צאצא לאנשים שמסרו נפש במשך דורות, לא התנתק מהיהדות. היו כאלה שלא עמדו בניסיון, והמירו את דתם או התאסלמו, אבל היו כאלה גיבורי כוח, שלמשך כל הדורות לא ויתרו. ויתרו על רכושם, ויתרו על נוחות, ויתרו על כבוד, ויתרו על שררה, לא ויתרו על היותם יהודים. ובזכות האנשים האלה אתה היום יהודי. צריך לדעת את זה, דורות, דורות. וזה מתחיל בכך שאפוסטומוס שורף את התורה ונתן אות לכל שונאי ישראל לדורותיהם, למקד את החיצים שלהם בתורה. אבל זה לא עזר. ברוך השם, הברית שהקדוש ברוך הוא כרת איתנו, כי לא תשכח מפי זרעו, היא חיה וקיימת, ומי שמתבונן בזה, זה יותר נס מיציאת מצרים. זה שאנחנו עם התורה, אחרי 1900 שנות גלות, אחרי רק עכשיו ברוסיה, 70 שנים שאסור לפתוח ספר. אחרי כל זה, זה פשוט נס גמור. נס גמור. אשרנו, אשרנו, מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.